זה בהוט. פי איזה שטות, עשיתי טעות, חתמתי בהוט, עכשיו בא לי למות, שמים מנגינה, אכלו לי את הראש, מקומך בתור 1.3 מיליארד. בסוף היא עונה, תודה על המתנה, למה איזה ברירה הייתה לי זאת, מתחילים את השיחה, ואופס, סליחה, הגעת על שירות, אתה צריך את התמיכה, ושוב על הקו, שוב לא משיגים, משחקים איתי פינג פונג בנציגים, בסוף הוט שלא מדברת עוד רק, תקשיב לי, לא, אני רוצה להתנתק, לא, אל תתנתק, יש לי מבצע, באמת זה מעניין לי את הביצה, די עם זה!